יש דרך אחרת להיעזר בגומייה. שימו אותה על מחזיקי אמות. כך תימנעו מהצלפות למפסעה, הרמת רגליים לשמיים רק כדי לתפוס את הלופ, וגומייה שתקועה מול הפרצוף לאורך התרגיל. אפשר לשלוט על רמת העזרה בשלושה אופנים. לקחת גומיות עם התנגדות שונה, לשנות את גובה מחזיקי אמות, לתפוס את שתי הרצועות של הגומייה או רק אחת מהן. ועכשיו, שתפו את השיטה עם חברים, עשו לייק, ותמשיכו לעקוב לעוד תכנים בנושא אימון ואורח חיים בריא.